מה הולך פה? עכשיו, מה יקרה שהחיזבאללה אומר שהם יירו על תל אביב כמו שזהרתי? אתם זוכרים שחילקתי דיסקים המלחמה על תל אביב 200,000? זוכרים או לא זוכרים? תכין את זה מתוק. המלחמה על תל אביב, כבר לפני שנתיים חילקתי לפני פיקוד העורף. אמרתי שירו טילים על תל אביב. אתם יודעים, בדואל קיבל פה את הטיל הראשון מסדאם חוסיין. כי היה לנו גם כן ראש ממשלה ענק, שמיר, שירו, והוא אמר, הבלגה, הבלגה. כוחנו בהבלגה. 39 טילים ואין מענה. הכל השם שמיר, שעד היום יורים טילים בישראל ואין תגובה. כי הרגילו תומות העולם שעל מדינה אפשר לראות טילים, להרוג אזרחים ואין מענה. איפה נשמע דבר כזה? שינסו לראות טילים על פריז, על לונדון. נראה אם המדינה תשב. הורידו לארצות הברית שני בניינים, שזה פחות ממספר ההרוגים אצלנו בפיגועים. פי תשע יפנו אצלנו, נכון לאותה שעה שעשיתי את החשבון, יותר ממה שירד אצלם באופן היחסי לכמות האזרחים. והם יצאו למלחמה בעיראק ואפגניסטן, עד עכשיו הם שקועים שם בבוץ. בגלל שני בניינים. שהורידו אותם עם מטוסים. ואנחנו מקבלים פה השכם והערב, טילים, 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 כאילו זה התרנגול אומר קוקריקו, קוקריקו, כאילו רגילים ככה, כל בוקר צריך לשמוע, אתה מבין, את השכבי אומר קוקריקו, טילים, הזעקות. כל הדרום מזעקות, ועכשיו הם, יש להם טילים כבר עד פה, עד תל אביב, יש להם. אבל הם מחכים כנראה לאיזה עיתוי, לאיזה סיבה למסיבה. אולי הם יורידו להם עוד כמה בכירים, אז הם יגידו, זה כבר מצדיק. די, חלס, עכשיו הגזימו הישראלים, הם פוגעים בלוחמי החופש. הם מפריעים לנו לשחרר את המדינה מהישראלים הציונים. ואז הם ישחררו לתל אביב, וכמובן שהדם של התל אביבים הוא יותר משל אלה בסדרות, כי אלה רגילים. אלה הם חבר'ה טובים, הם בכלל לא כועסים. הם פשוט התרגלו שסדרות זה מקום מטווח לטילים. תל אביב לא התרגלו, בפרט שיש פה צפונבונים גם, והכלבים עלולים להיפגע, וזה צער חיות, ותנו לחיות לחיות. אז איך יכול להיות שטילים יגיעו לתל אביב? אז ודאי שמיד הצבא ייכנס לעזה ויגיד להם תלכו לעזה. אבל מה לעשות? זה צחוק לראות איך המדינה הזאת מתנהלת. זה לא יאומן כי היא סופר. לא יאומן כי היא סופר. מכל מקום זה כשקורה שהנכתב בצידו, השכל והלב אצלהם לא הולכים ביחד. אם השכל והלב היו הולכים ביחד, הם היו עושים את מה שצריך לעשות. אבל הם לא עושים. הם נותנים לחיזבאללה להתחמש. הם נותנים לחמאס להתחמש. החמאס לוקח את כל הנשק עכשיו מלוב. כולל כימי. כולל דברים שלא חלמנו שיהיה להם. והחיזבאללה מוכן, וכולם מבוצרים, והאיראנים מוכנים, והסורים מתגעגעים כבר להתפטר מהבעיות הפנימיות, ולעשות איזו מלחמה אזורית בשביל שיוכלו להשתיק את העולם, כנגד הרציחות שלהם, רציחת עם. ופה יושבים להם ואומרים, תשמע, אם אתם תעיזו עוד לעשות, אנחנו נשקול ברצינות. מה אתה יכול לעשות? בחיית, מה אתה יכול לעשות? אתם יודעים, יש עכשיו כותרות ברחובות. שרון, תתעורר, ביבי ישן. מה יכולים לעשות?
נכנסו עופרת יצוקה, כמה מטרים לפני ראשי החמאס, יכלו לעשות מהם שישליק, במקום שעשו מאיתנו, ולא סיימו את המלאכה. למה זה? לשם פתרונים. אני לא יכול להבין, תתנו לי איזה הסבר שתרצו, לא יסתדר עם השכל. למה יצאתם? להפסיק את הירי המטורף 8 שנים על היישובים. נכון? זו הייתה המטרה. אז אתם יודעים שאם תשאירו את הראשים, הם אומרים שהם לא יפסיקו. אז בשביל מה שארתם אותם? למה אחר כך צריך לעשות סיכול ממוקד ועוד סיכול ממוקד, אם כולם היו כבר ממוקדים במוקד? מישהו יכול להסביר לי דבר כזה? גם הם לא יודעים לענות. אבל יש לי הסבר. הפחדנות, הוועדה שתהיה אחרי זה, הכעס העולמי, מה יגידו אומות העולם? אז הם לא יכולים לזוז. לא יכולים לזוז. אתם מבינים בכלל מה אני מדבר? יש עיר, קוראים לה אילת, מנותקת מעם ישראל. כביש 12, כביש 10, אני יודע איזה מספרים יש שם. אין, לא עוברים בכלל כלי רכב כבר מספר חודשים בגלל הפיגוע שהיה שם. מדינה חוסמת חלק מהמדינה בגלל שמה יש חוליית פיגוע. שמעתם? עם כל ההתלהבות וההתרברבות שיש לנו לוויינים שקוראים עיתונים, יש לנו מצלמות הכי משוכללות, ויש לנו מזלטים ומלטים, ויש לנו כל מיני אפשרויות אלקטרוניות ואחרות, ואי אפשר לדבר על כל דבר, ואנחנו נמצאים בכל מקום וחריט, והמדינה משותקת. איך זה? כי ישראל פוחדת להרגיז את מצרים, אולי השלום ייפסק, ואז תיפתח עוד חזית, ואין לנו כוח כל כך. לא שאין לנו כוח, יש לנו צהל, אבל אין לנו כוח, אנחנו עייפים כבר ממלחמות, אז לא רוצים עוד גזרה אחת לפתוח. מספיק לנו מה שיש לנו מסביב, חוץ ממצרים. במצרים עשתה היום מפגן ימי גדול, 47 אוניות, וירי חי ובטיח, ואומרת שהם יעמדו נגד כל איום חיצוני. למי מתכוונים? אלינו. וכל העולם מסביבנו מאיים עלינו, ונכתב בצדו אומרים אנחנו נשקול כיצד לפעול. איי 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 איי, לא יאומן כי יסופר. אין מנהיג, אין מנהיג. איפה אברהם אבינו? איפה? נלחם נגד כל העולם, לא עשה חשבון למנהיגים, לא לנמרוד. נמרוד היה המלך הראשון בעולם, משל בכל העולם. לא פחד לא ממנו ולא משרים ולא ממלכים. נלחם נגד המלכים, 4 המלכים שניצחו את 5 המלכים, והלך הוא בדמשק אליעזר 2 בלבד, וניצחו את המעצמות האלה. אתם שומעים? ועם מה הלך אברהם אבינו? עם חול. והיה זורק עליהם חול, וזה הופך להיות בליסטראות וכידונים וחיצים, והיה הורג אותם. ושחרר את לוט וחזר הביתה. שמעתם פעם על מלחמה כזאת עם חול? זה לא היה בגן. זה לא משחקים באייפון. זה אמיתי. איך אפשר? מי שמאמין שהקדוש ברוך הוא בעל הבירה, ואתה עושה את רצונו, והוא רוצה במעשיך, אתה לא צריך לתרוח הרבה. תנועה אחת שלך תספיק. אתה תזרוק חול, אני אביא את הוונטה שלי, ונעשה הוריקן. ואנחנו נטרוף את המדינות. בכך אברהם אבינו מנצח. הנה אמריקה עכשיו, יש להם עכשיו קרה, יש להם שלגים, ניו יורק עכשיו מתחילה לעלות,
בלגן, כל העולם בלגן, כל העולם בלגן. השנים האחרונות אסונות טבע בלי סוף, כאילו זה דבר טבעי. ורק פה במובלעת הקטנה, הדג הדגיגון במפה, הדגיגון הסרדין הזה, בינתיים מסביבו כל הרעש, הלובים הורגים את הלובים, הסורים הורגים את הסורים, המסרים הורגים את המסרים, התימנים הורגים את התימנים, הטורקים הורגים את הקורדים, הקורדים את הטורקים, האיראנים את האיראנים וכו' וכו', ואנחנו בינתיים פה שוחים, נותנים הרצאות וזה, קצת טילים, ונכתב בצדו, יושבים ואומרים, נשקול. בקיצור, לא משעמם במזרח התיכון. לא משעמם. ויקח אברהם את שרי אשתו ואת הנפש אשר עשו בחרן. שניהם עשו נפשות בחרן. נשאלת השאלה, והרי כל באי עולם, אם ירצו כל המדענים לברוא יתוש אחד חי, לנפוח בו נשמה ביתוש, כל העולם, כל חכמיו לא יכולים. אז איך כתוב בתורה ואת הנפש אשר עשו בחרן? אלא מלמד שהקדוש ברוך הוא העלה על אברהם ועל שרה, כאילו עשו אותם, בראו אותם, יצרו אותם. שמי שמחזיר אנשים בתשובה, ראוי לברך עליו בורא נפשות רבות. למה? כי זה בריאה ממש. כמו שכתוב, את הנפש אשר עשו בחרן. אנשי סדום ומלכם בראשם לא רצו. רצו סדום ועמורה בלא שיטת אברהם. לעומת זאת אברהם התפלל על אנשי סדום. למרות שלכאורה היה צריך לשמוח אלה שמפריעים לו בעבודה, אלה שהם נגד החסד, אלה שהורגים את מי שעושה חסד, והשם שולח מלאך להפוך את סדום ועמורה, מה לא להיכנס? איך אומרים ביידיש? דעמם, אל תגיד מילה, שלחו מלאך שתפל בהם, אתה לא רוצה לשמוח, כנס לאוהל, תשמע את השריפה, אחר כך תצא תראה מה קרה. לא, אברהם לא מסכים. עומד במלחמה מול הקדוש ברוך הוא, אולי יש 50, אולי 45, אולי 40, אומר לו אין, אולי 30, אולי 20, אולי 10, אין. אין צדיקים בסדום. אתם מבינים מזה אברהם אבינו? סדום, היו מוכנים שהוא ימות 1,000 פעם, והוא לא מוכן שסדומי אחד ימות. זה אברהם אבינו. ואנחנו הבנים שלו. ואנחנו צריכים ללכת בדרכיו. וזה פרשת לך לך, להנאתך, לטובתך. אנחנו צריכים ללכת בדרכי האבות. ולעשות חסדים. ולהרבות כבוד שמיים. ולגלות את אור התורה בכל העולם כולו. ומה יציל אותנו מכל הטילים על תל אביב? תשמעו בבקשה. מה יהיה עם תל אביב? עשרות אלפי טילים. מה יהיה עם תל אביב? תל אביב! מה יהיה? 51 אני אומר את הדברים האלה כבר 20 שנה. ועכשיו הגיע הפאזל האחרון שאומר שכל מה שאמרתי אמת.
פרשה, אין לנו עוד להישאר רק על הרגש בשמיים. יש עצה פשוטה יהודים מקורים, צריך להתקרב להבין יש בשמיים, צריך לחזור בתשובה. מי שיחזיק בשם, מי שיחזיק בו באמת, המבחן האחרון של גוג ומגוג הוא לא פשוט. זה לא מדברים על 300 טילים, זה קשקוש. אתם ראיתם איזה טילים יש להם עכשיו לאיראנים? יש להם טילים שמתוך טיל אחד נופלים 1400 פצצות מצרר. אלה מתכוננים רציני. עזה מלאה מפוצצת בחומר נפץ. פה האיראנים כבר חימשו את חיזבאללה עוד פעם פי שתיים כבר מה שהיה להם קודם. תל אביב! כשאני אמרתי מה נעשה כשיהיו 20,000 טילים מעל ישראל מנסראללה, אנשים צחקו. שיעיזו, שיעיזו, איך הישראלי אומר, שיעיזו, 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 מה עשית? עד שעקלו בכלל מה היה? בעיה, גוג ומגוג רבותיי יגבה שני שליש מהעולם ומותו. מי שלא מבין את המספרים, אני אבאר. 4,000,000,000 איש ימותו. ימותו, ימותו, ימותו. אז צריך זכויות בשביל להישאר. זה לא תלוי בהגנה, לא בגגות מבטון, לא באזורים שהם נגד טילים, שום דבר לא יעזור, שום דבר לא יעזור, שום דבר לא יעזור. מה יהיה? זה יהיה ביולוגי, כימי, אטומי, כל המרעין בישין שהמציאו בני האדם ובפרט אמריקה. ובספרים כתוב שמה שהיה בסדום קטן על אדום. כן, אז זה מה שהולך להיות, תהיו מוכנים. אתה יודע זה אנדרלמוסיה תהיה? אני כבר כמה שנים מסביר, אם יהיה חס ושלום התקפה על תל אביב של טילים, כמות, מה יקרה? אנשים באמצע הנסיעה יעזבו את המכוניות באמצע הכביש ויברחו, נכון? נכון? ואז אם יפול נגיד טיל שתיים כמו שנשרפו מכוניות עכשיו בדרום ויתקעו המכוניות באמצע, ואז יצטרכו לבוא כוחות החילוץ, אמבולנסים, בהגה וכו', לא יוכלו לעבור ולא יהיה פינוי. וגם אם מישהו ירצה לסוע מהבית, הוא לא יכול, מכוניות תקועות, אין אנשים, אין מפתחות, אין כלום, שלום. עכשיו אם זה יהיה בכמה רחובות, מה יהיה? מישהו נתן הסבר מה עושים דבר כזה? מישהו אמר לא להניח מכונית באמצע הכביש ולברוח? מישהו אמר מה לעשות, אז לאן ללכת? שום דבר, תארו לכם ביום שיש פקקים בנתיבי איילון, או יש פקקים באחד הצמתים או עורקים החשובים, ונופל משהו, ונתקעת השיירה, אלפי מכוניות תקועות עם אנשים, לאן הולכים? מישהו הסביר לכם? לא. הם סומכים על האינטליגנציה שלכם, בשביל זה אתם תל אביבים. בקיצור, המצב לא כל כך טוב, ויש רק עצה אחת, אתם יודעים מה היא? שעם ישראל סוף סוף בלית ברירה יעשה תשובה ומהר לפני שיהיה מאוחר. ועל זה חיברתי שיר, שיר שכבר פעם שוררנו אותו פה ובכמה מקומות, וצריך לרענן אותו משום שהמצב לא הולך להיות קל. אז אנחנו נשמע, כן? את השיר, את השיר מול חמאס וחיזבאללה, גם איראן ונסראללה. פעם זה היה בן לאדן, אבו עמאר ופלסטין וכל השאר. מה עושים כשיש התקפה כוללת מכל הכיוונים? מה אנחנו יכולים לעשות? אתם זוכרים את נחמן שי, המוצץ הלאומי? אתם זוכרים? שכולם היו במצב של פחד והוא היה מרגיע? אתם זוכרים? המלחמה לא הייתה כל כך נעימה. אני זוכר אחת ההתקפות, אמרו טוב, עכשיו נשמע שיר. אומרים נחש צפע, לא יודעים מה להגיד. מה יגידו?
יש הפצצה. אומרים, עכשיו נשמע שיר, ושמו את מתי כספי. יש לי ציפורים בראש. ככה מרגיעים את הציבור. שמעתם? מדינה תחת התקפה, שרים שירים. ככה זה. נראה מה הכינו לנו עכשיו, אולי זה קומדיה. כן, אתה מוכן, כבודו? حزب الله قال ايران نصر الله وبلاد ابو عمار فلسطين خول اشقار حزب الله قال ايران نصر الله وبلاد ابو عمار فلسطين خول اشقار יש לנו היסטוריה מנצחת בתנך היא כבר מונחת השתמשו באבותינו וניצחו בה את כל אויבינו התשובה של כל אחד היא מכה לכל ג'יהד התשובה של כל העם היא גאולה לכל העולם התשובה של כל אחד היא מכה לכל ג'יהד התשובה של כל העם היא גאולה לכל העולם השלום בוא יבוא רק לאחר גוג ומגוג טילים רבים ופצצת אטום ינחתו עלינו מכל מקום מה נעשה לא להיפגע מכל מרעים גישין ורע נרבה תורה וגמילות חסדים כהבטחת התורה והנביאים התשובה של כל אחד היא מכה לכל ג'יהד התשובה של כל העם היא גאולה לכל העולם התשובה של כל אחד היא מכה לכל ג'יהד התשובה של כל העם היא גאולה לכל העולם מבצע מיליון חוזרים בתשובה כל אחד יחזיר אחד השנה משימה קדושה זו לשם שוויון תביא גאולה מאל עליון סוף דבר הכל נשמע עולם החומר כולו יגבע מול הצועקים שמע ישראל השם התשובה של כל אחד היא מכה לכל ג'יהד התשובה של כל העם היא גאולה לכל העולם התשובה של כל אחד היא מכה לכל ג'יהד התשובה של כל העם היא גאולה לכל העולם Thank you.
תודה. אז העצה היא עוצה יחידה שהקדוש ברוך הוא הבטיח עליה הגנה, זה התשובה של עם ישראל. אם עם ישראל יעשה תשובה, לא יעונה להם כל רע. אבל אם לא יעשו תשובה, מעמיד עליהם מלך שגזרותיו קשות כהמן, ואז אנחנו נהיה אנוסים לעשות תשובה בכוח. אז מה החוכמה? למה צריך לעשות את זה כך? אם אפשר לעשות את זה ביפה,